לוטיסנה, ואני שונא אותו, הוא נורא. לוטיסנה, מצווה של מחשבה. לוטיסנה. ולא תטור הרי לבבכם ורי עיניכם. אל תחשוב מחשבות מלוכלכות. ציווי. לא לקנא. לא לקנא. לדון לקו זכות. זאת אומרת, לפרש בראש התנהגות הזולת שאפשר לפרש לטוב או לרע, צריך לפרש לטוב. אם אפשר לפרש, אי אפשר. אבל אם אפשר, אני מכנה לך. אני מתלהב מכבוד. תפסיק מיד. אסור. צריך להיות ענב. טוב. אני מפסיק. יש המון מצוות, ושמחת בחגיך. אבל אני לא שמח. שמח לפקודה שלי, עמדום, עמדום, כל מחלקה, לשמוח בלב. פקודה, עמדה, שמח. יש הרבה מצוות שהן מצוות של מחשבות ושל רגשות. ואם התורה ציוותה, סימן שזה אפשרי. הקדוש ברוך הוא אינו מצווה עלינו דברים בלתי אפשריים. לצוות דבר בלתי אפשרי, ואחר כך אנחנו עוברים על זה, ואחר כך הוא מעניש אותנו. זה סתם רישות, חלילה. זה נקרא, אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. כלומר, הוא לא מטיל עלינו, לא מכניס אותנו לניסיונות שאי אפשר לעמוד בהם, ואחר כך מעניש אותנו. זה לא עולה על הדעת. כל מה שהתורה ציוותה על האדם, סימן שזה אפשרי. יש דברים שהתורה לא ציוותה. עיין ספר מסילת ישרים, החל מפרק י"ג, פרישות, טהרה, חסידות, הלאה, הלאה. התורה לא ציוותה. המליצה, הלהיבה, זה ודאי, אבל לא הכרחה. כי לא כל אדם יכול לעמוד בזה. מה שהתורה ציוותה, זה מה שאפשרי. כמו שאמר אותו גוי, הפילוסוף עמנואל קאנט, אתה חייב לסימן שאתה יכול. או אתה יכול, לכן אתה חייב. דו זולסט, דן דו קאנסט. אתה חייב, ולכן אתה יכול. לאדם יש בחירה חופשית, לגבי המעשים, לגבי הדיבורים, לגבי המחשבות. לגבי התת מודע זה יותר מורכב. אבל דיבורים, מעשים, דיבורים ומחשבות, לאדם יש בחירה חופשית, אלא אם כן הוא חולה נפש. טוב, חולה נפש זה אחוז קטן, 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 וברוך השם יש תרופות, בסדר. זה לא פה מכינה לחולי נפש. ולכן אדם יכול לשלוט על המעשים, על הדיבורים, על המחשבות. כמובן בימינו זה לא ככה, כי אנשים יש להם אידיאל להיות סמרטוט. לא בא לי, אני לא יכול, קשה לי, זה מדכא, זה לא אני, קבל אותי. כמו שאני, סמרטוטים, בכל המערב, סמרטוטים, חוץ מדינת ישראל. אמרנו לכם כבר למה, בזכות צהל. כי החייל בא לצבא, המפקד, מה? קשה לי לרוץ. ואין החייל קשה לרוץ. ואינה, תגיד במחלקה בריצה, רוץ על ראש הגבעה ותרסו. המפקד, אני חושב לא לשכב מערב הלילה, כן, למה? זה לא מתאים לאני שלי. ואינה, אני שלי, ואינה, ואינה. המפקד, מה? במקום לסחוב 40 קילו במסע, אולי יסחוב 40 גרם. ואינה, 40 גרם, בוא, תשים לו 60 קילו. הקיצור, אדם נכנס לצהל. סמרטוט, בטלן, יוצא מצהל, בן אדם. אם כן, לאדם יש לו בחירה חופשית. עכשיו, איך?
מנצחים את המחשבות הרעות שתוקפות את האדם, תוקפות את האדם כל היום נון סטופ, גם באמצע התפילה, גם באמצע הלימוד, גם באמצע הכל. אחד אומר, יש לי בעיה, מחשבות רעות תוקפות אותי. אז אתה דומה לכל המין האנושי. אולי חשבת שאתה לא שייך למין האנושי, שאתה חייזר, אז אתה לא חייזר, אתה שייך למין האנושי. מסכת בבא קמא, בבא בתרא, קוף, חב, דלת. הרהורי על שלושה דברים אין אדם ניצל מהם בכל יום, הרהורי עבירה. אין אדם ניצל. כל אדם, גם הכי צדיק, גם במכינה, לא במכינה הזאת, במכינה אחרת. מה? אפילו הרב מקייטן. יש הרהורים רעים שתוקפים אותו. אבל כדי לנחם, יש גם הרהורים טובים שתוקפים אותו. כל אדם. זה מה שנקרא הרהורי תשובה. מהנשמה, כל הזמן זה עולה. אולי תהיה בחור טוב, אולי הגיע הזמן, מזמן הגיע הזמן, יאללה, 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 יאללה. כלומר, אדם מוצף הרהורי תשובה, ומוצף הרהורי עבירה. מאיפה זה בא? ספר התניא, ספר הפסיכולוגיה האלוקית שלנו, פרק א', אדם, יש לו בפנים, נפש אלוקית, נפש בהמית. אתה חצי אלוקי, חצי בהמי. תודה רבה על העלבון. חצי עלבון. ומהנפש הבהמית יש נטיות בהמיות. יצרד עריות, יצרד הלימוד, וכל מיני דברים בהמיים. יצרד לאכול גלידות כל היום. ומהנפש האלוקית יש בוא, להיות צדיק, להיות טוב, מצוות, חסד, לעזור, וכו' וכו'. נפש אלוקית, נפש בהמית. אפשר לקרוא לזה יצר טוב, יצר רע. אם זה יותר טוב. ככה אדם נולד. אין אדם ניצול. אבל אסור. אם הוא לא ניצול, אז מה מאשימים אותו? ולא תתורה לו אברהם אחריכם אשר אתם זונים אחריהם? ונשמרת מכל דבר רע שלא יערער אדם היום? מתארת ספר התניא, פרק כ"ז אולי. הרהורי עבירה תוקפים אותו כל יום. אבל ברגע שהרהור עבירה מגיע, על המקום צריך לדחות אותו. בזה יש לך בריאה חופשית. אין לך בריאה חופשית שהוא יגיע. הוא לא דופק בדלת, הוא בא לבד. אחרי השאלה, שנייה אחרי שהוא בא, האם אתה בא, אומר לו, בוא אליי, הרהור נחמד, שב אצלי על כף היד, אתה מלטף אותו, משקה אותו, מגדל אותו, או אתה שולף נשק אוטומטי, הוא מורכן עליו מחסנית, על המקום. פה הבחירה החופשית. ואם אתה, מה שהוא קופץ אין לך עבירה, הוא קפץ. השאלה, מה השנייה אחר כך? אם אתה דוחה אותו, לא עשית עבירה, עשית מצווה. כמו שכתוב במאמר הקידושין סוף פרק א', ישב ולא עשה עבירה, מלא עליו הכתוב כאילו עשה מצווה. נו, אז עכשיו אני עושה מצווה. לא אוכל חזיר, לא גונב. לא, הכוונה שהיצר תוקף אותו. משל למה הדבר דומה? מה שיש מחבל ברחוב שמתנפל על חייל, החייל אשם? ודאי שהוא לא אשם. יש מחבלים ברחוב. יש שיר באנגלית. A killer on the road, a killer on the road. יש רוצח ברחוב, יש killer on the road. השאלה מה קורה בשנייה אחר כך. שנייה אחר כך, החייל לוקח את הנשק, מורקם את המחסנים. חבל על הכדורים.
חבל, כמו שאחד אמר לשני, הייתי יורק עליך, אני לא רוצה ללכלך את הרוק שלי. אותו דבר פה, מלכלך לנו את הכדורים, אבל מה אפשר לעשות? אז הוא לא השם שמתנפלים עליו, אבל השנייה אחר כך צריך לראות, וזה מה שעושים. אותו דבר, באות מחשבות רעות, יורים על המקום. מה פירוש יורים? מתעלמים, עוברים לנושא אחר. וזה אדם יכול לעשות תוך שנייה, עובר לנושא אחר. אין הרבה מה לעשות. מה אתה רוצה לומר? למה יש לי עכשיו הרעה כזאת? למה? אז נפלת בפח. לא. לשיח את הדעת. מיד לשיח את הדעת, לבוא לנושא אחר. יש אחד, הוא הדוד שלך בסעודה, בלה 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 בלה. אתה לא יכול לומר לו, דוד, אתה מוכן להפסיק את הדברת? לא. אלא אתה עובר נושא. אתה אומר, ואדם יעניין אותך לדעת, אתמול זה בסדר. אותו דבר, עובר נושא. יש אפילו אנשים קובעים לעצמם נושא קבוע לעבור אליו. נושא אהוב. חושב על אשתו, חושב על המכינה, לא מכינה אחרת, מכינה הזאת. חושב דבר אהוב, מוכן. יש אדם, הוא אוהב לאכול, הוא רעב, כל היום הוא רעב, אוכל משמין, אוכל משמין, אוכל משמין. מכין לעצמו סלט, טעים, בריא, כל פעם שהוא רעב, אוכל סלט. אז יש מחשבות רעות, מכין לעצמו מחשבות טובות, נחמדות, נעימות, ועובר אליהם. ואז לאט לאט המחשבות הרעות הולכות ונחלשות. ונחלשות. אבל צריך בשנייה הראשונה לתקוף אותה. זה כתוב בסוגיה של היצר הרע במסכת סוכה. סוגיה ארוכה מאוד. שמבוארת בספר נתיבות עולם למהר"ל, נתיב כוח היצר. אומרת הגמרא, היצר בהתחלה הוא הלך. אחר כך הוא אורח, אחר כך הוא איש. זה מילים לקוחות מכבשת הרש. בהתחלה הוא הלך. אתה הולך ברחוב, יצר רע. מה הבעיה? בוא נדבר, נעשה פאנל. אז מי אותו הביתה, מה יש לי לפחד? זה הבית שלי. ובבית שלך הוא איש, הוא כבר משתלט. ולכן, כשאתה פוגש את היצר הרע, מיד תפנה את הראש לכיוון אחר. כי אם תסתכל עליו, תתחיל לדבר איתו, וימשוך אותך וכו'. זה מה שכתוב לגבי הנחש. הוא הנחש, הוא היצר הרע. השם אומר לנחש, הוא ישופך ראש. כלומר, הבן אדם ירסק לך את הראש. ואתה תשופנו עקב. תתפתל לו מסביב לעקב. אם יש לך נחש מסביב העקב, אתה די אבוד. מה תעשה? מה תעשה? אלא צריך לרסק לו את הראש בשנייה הראשונה. מה זה לרסק את הראש של הנחש? היצר הרע בשנייה הראשונה. היצר הרע דופק בדלת, מסתכל בעינית, יצר הרע יורד דרך הדלת. אין לך עינית, פותח, שם את השרשרת, יצר הרע מוחץ אותו בדלת. על לשנייה הראשונה. ככה זה נחש. ראיתם כבר במדינת ישראל חתול הורג נחש? לא, חבל. ארץ ישראל מלאה חתולים. מלא מלא חתולים. ובזכותם בכל הרחוב מיהו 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 מיהו. כמעט אין נחשים. עומד חתול מול נחש. הנחש עושה. החתול לא זז. כזה נראה שקט, רגוע, אבל זה לא נכון. כל שריר מתוח. לנחש יש 100 צ'אנסים. כל מקום שהוא מקיש את החתול, אין יותר חתול. החתול יש לו רק צ'אנס אחד, לתפוס לו את הראש.
אתה מרגיש שהנחש בכוננות. וגם אחת.
של תלמידי אפיקורוס שאמרו החיים זה ליהנות, ליהנות, ליהנות. ותלמידי האסכולה השנייה, הסטואים, אמרו החיים זה מידות טובות, מידות טובות, מידות טובות. אבל זה לא סותר. אם יש לך מידה טובה, שאתה טהור ונקי, וגם מידה טובה אחרת, אתה נהנה. אי אפשר לתאר איך אתה נהנה. עשינו שלום בין האפיקוריאנים לבין הסטואים. אפיקורים, הם ישבו בגינה. הסטואים ישבו תחת שער. שער ביוונית זה סטואה. למה ישבו תחת שער? אני יודע, סתם. במשנה, סתיו, נכון? נתו סתיו, סתיו, סתיו. אבל סתיו זה לא סטואה. בעברה תימנית, כן. סתיו, קמץ, וב, סטואו. נכון? סטואו. זה אחד מההוכחות לעברה תימנית. אז אולי נהיה תימנים? לא, יש גם קושיות על עברה תימנית. אז מה כדאי להיות? אשכנזי? או אולי תימני? או אולי מרוקאי? או אולי אתיופי? תהיה מה שאתה רוצה, עיקר שתי יהודי. כולם אותו דבר. אם כן, זה גם חובה ומצווה ומידה טובה. וזה גם תענוג שאי אפשר לתאר. כשאתה מרגיש טהור. איזה תענוג. בזה עושים שלום ביניהם. אם כן אמרנו מה השיטה? שיטה פשוטה מאוד. להתעלם בשנייה הראשונה. ככל שאתה מחכה, יותר זה קשה. זה תמיד אפשרי, אבל זה קשה. קשה נחש מלופף. מיד לדחות, לדחות, לשיח את הדעת, לבוא לנושא. כל המחשבות אסורות, שנאה, טינה, עריות, הכל, הכל. גאווה, לא יודע מה, מלא. זה בגלל הצד הבהמי של האדם. המלאכים, הכל קדוש. הבהמות, הכל בהמי. האדם, חצי חצי. הנפש. אני לא מדבר על הנשמה האלוקית, העליונה הנשגבה. מדבר על הנפש, הפסיכולוגיה שלה. עד כאן נושא ראשון. יש שאלות?